שמי ניסן כספי ואני מייצג את פורום יצרני החשמל הפרטי הקטנים בישראל. פורום יצרני החשמל הפרטי הקטנים בישראל הוא מתעסק בתחנות כוח ברשת מבוזרת עד 16 מגה וולט אמפר בהתאם לתנאי הסדרה שנקבעו על ידי רשות החשמל. למעשה אנחנו מתרסקים ברשת מבוזרת משמעותה או בהגה הבינלאומית Distributed Power, וזה מה שאנחנו עושים ומתמקדים באותה רשת. זהו חיבור מתח גבוה בלבד, והוא מאוד חשוב לתחום התעשייה בישראל. עקרונית אני יכול לפתוח ולהגיד, אתם בטח עייפים ובטח שמעתם הרבה, אבל אנחנו בעד המתווה, והמתווה חשוב, וחשוב לגמור אותו כמה שיותר מהר. כמי שמתעסקים בתחום פיתוח תחנות הכוח, אנחנו חשופים כל הזמן לרגולציה כבדה ביותר, שבאה מהרבה מאוד כיוונים, ואין צורך להוסיף רגולציה נוספת או להוסיף איזשהו עוד עומס. ולכן ככל שהמתווה הזה יסתיים כמה שיותר מהר ויעשה כמה שיותר טוב, ככה זה יהיה יותר טוב לכולם. חשוב לציין כמה נושאים מהותיים בעבור התעשייה שבה אנחנו מתעסקים, ובקשר לזה אנחנו רוצים להוסיף נקודה או שתיים בעניין המתווה. תחנות כוח הקטנות פועלות בעיקר בחצר של מפעלים בישראל, או אמורות לפעול בחצר של מפעלים בישראל, וכתוצאה מזה מוזילות בצורה משמעותית את עלויות האנרגיה לאותם מפעלים. לא רק זה, אלא שאנחנו מאיצים חלק חשוב מתעשיית הגז בישראל בעצם זה שאנחנו מתחברים ברשת החלוקה. החשיבות של המתווה ברורה לנו מכמה סיבות, ואחת העיכוב הרב בפיתוח התוכניות שלנו כמו פיתוח תוכניות אחרות. אני אתן דוגמה אחת מאוד מאוד חשובה. בישראל התפתחה טכנולוגיה יוצאת דופן בתחום ה-GTL, לא קשור כל כך למה שאנחנו מדברים פה כרגע. GTL, Gas to Liquid, כדי להסביר למי שלא יודע. פרויקט הזה מעולה שבמעולים, התפתח מאוד יפה בישראל, מי שלא הייתה אפשרות לקבל אספקת גז טבעי, הוא היגר לארצות הברית. NRG האמריקאית, אחת החברות החשמל הגדולות בעולם, נהנית היום מהטכנולוגיה הזו, וזה לא מדינת ישראל, חבל, וזה הפסד גדול והוא מאוד חשוב לתעשייה. לפי דוח בנק ישראל ב-2014, תחילת 2014, תרם הגז ממאגר תמר 0.8% לצמיחת התוצר, בסך הכל היווה 1.6% מהתמ"ג באותה שנה, בשנה העוקבת היה 0.3% מהצמיחה בתוצר והיווה 2.1% מהתמ"ג. עצם העיכוב או כל עיכוב נוסף גורם לזה שאנחנו מפסידים גם צמיחה וגם תוצר. ולכן מאוד מאוד חשוב מצד המקרו שזה יקרה ושיקרה כמה שיותר מהר. לתחנות הכוח הקטנות פוטנציאל חיסכון משמעותי בתחום הגז הטבעי, משמעותו קיימות המאגרים. על פי עבודה כלכלית מעמיקה שערכנו, אנחנו יכולים להגיש לכם גם עותק של העבודה הזו, אנחנו נגיש את זה בכל מקרה לאוצר בעוד מספר ימים אני מקווה. תעשיית הגז, תעשייה של הקוגנרציה, חשמל בתחנות כוח קטנות או distributed power, מאפשר חיסכון בתקופה של 20 שנה של בין 10 ל-20 BCM. אם וכאשר יהיה אפשר לפתח את התעשייה הזו להיקפים יותר גדולים שמתעסקים גם בעולם הקירור, אנחנו יכולים להגיע לחיסכון של קרוב ל-30 או אפילו 40 BCM. משמעות העניין הוא ש לפיתוח הזה מבחינתנו יש אפשרות לייצר את אותם עודפי ייצוא ככל שרוצים לייצא גם המאגרים ולהגדיל את כמויות הייצוא, כי אנחנו נוכל לחסוך, או להעריך את הקיימות לתקופה הרבה יותר ארוכה, וזה אחד היתרונות שמצד אחד אנחנו מביאים, ומצד שני אפשר גם לקבל את המתווה כי הוא לא יפגע במה שחוששים אנחנו לדעתנו בנושא של הפיתוח של או הקיימות של המאגרים ומשך זמן הבטחת הביטחון האנרגטי של מדינת ישראל.
הפיתוח של תחנות כוח בקוגנרציה חשוב גם מצד פיתוח התעשייה הישראלית. עבודות כלכליות שגם נערכו עבור משרדי ממשלה שונים מצביעים על כך שתחנות הכוח האלו מסוגלות להביא לתרומה בגידול פוטנציאלי של 4 מיליארד שקל בשנה בפדיון של התעשייה, מתוכם 2 מיליארד שקל לייצוא. נוסף לזה נמצא כי הטמעת הטכנולוגיה תוכל להגדיל את היקף המועסקים במשק ב-2,600 עובדים. יש איזו חשיבות מאוד מאוד גדולה לפתח את אותה התעשייה שאליה אנחנו קשורים, ותכף נבין מה זה קשור גם למתווה מבחינתנו אנחנו. יותר מזה, ככל שהתעשייה של תחנות הכוח מהסוג הזה בחצרות המפעלים תתפתח מהר יותר, כך רשת חלוקת הגז הטבעי תתפתח מהר יותר, וכתוצאה מזה תהיה עלייה בצריכת הגז הטבעי בישראל ליישומים שאינם לייצור חשמל פאר אקסלנס. וזה מאוד מאוד חשוב, כי אם אנחנו עושים את זה נכון, משמעותו ניצול נכון יותר של המאגרים והקטנת הפליטות. היום אחרי צהריים וגם אתמול היו פה הרבה מאוד גורמים שהצביעו על נושא זיהום האוויר והפליטות. רק בשבוע הבא, אם אני לא טועה, ועידת פריס, מדינת ישראל הציבה לקראת ועידת פריס. בדצמבר. ולפני שבועיים מדינת ישראל הכריזה על איזושהי מגמה שמשמעותה ישראל רוצה לחסוך לפחות 20 או אפילו 30% בפליטות של הפחמן דו-חמצני. סניר ייצג את האוצר בדבקות מדהימה ועשה עבודה מצוינת, אבל יחד עם זה אנחנו באנו לתרום לאוצר ולטיעוני האוצר במקרה הספציפי הזה, כך שתחנות הכוח מהסוג שאנחנו מטפלים בהם ועובדים איתם מסוגלות על ידי זה שהן מונעות ייצור קיטור בשריפה ישירה להקטין ב1.5% רק אותן תחנות כוח קטנות ב-16 מגה וולט אמפר, לקחת קרוב, אם אנחנו מתייחסים ל-30%, כ-5% מהיעד, או ב-20%, אנחנו מדברים על 6% מהיעד, כלומר אנחנו מסוגלים לתת פתרון מאוד מאוד איכותי בתחום הזה, ולכן חשוב. לגבי המחיר והמתווה עצמו, חשוב שאנחנו נסתכל על שני דברים מאוד מאוד חשובים. אם יהיה זמן אני אעריך גם בנושא המחיר, כי אני חושב שבסך הכל מבנה המחיר מייצג איזשהו ממוצע שבשוויון מייבא את סך הכל מחירי או חלק ממחירי או סל מחירי אנרגיה לישראל דרך סל הייצור של חכי, ותכף אני אנסה להסביר את זה ככל שיהיה לנו עודף זמן, אם יהיה לנו עודף. בדיוק עודף זמן אני לא בטוח שיהיה, כי יש לנו 20 דקות. בתור צרכן, אנחנו רוצים לשמוע, אמרת שאתם תומכים במתווה. נכון. ומאוד מעניין אותנו, אתם כצרכנים, כן. מה אתם אומרים על המנגנות הגבלת המחיר שנמצא במתווה? שלושה דברים חשובים. אחד, למעשה, המתווה קובע שניים או שלושה venues שבהם אפשר ללכת עם המחיר. המנגנון כמנגנון מבחינתנו, גם לגבי קביעת מחיר הבסיס, כל עוד אנחנו יכולים להנות ויצרני חשמל קטנים, פרטיים, ישנם מצבי עולם שיש יצרנים מסוימים שאינם יכולים לרכוש את הגז מהמאגרים, אלא הם חייבים לקנות אותם דרך מתווכים. ולכן צריכים לייצר מצב שאם אנחנו נמצאים בעולם שבו קבעתם מנגנון מחיר, שבסופו של דבר מייצר איזשהו איזון בשוק, כלומר ניתן במחיר, אם הוא לכולם, נע בסביבה מסוימת שיתנוע נניח בטווח שהיום בין 5.20 ל-5.50 דולר למיליון BTU, זה יכול לייצר מנגנון תחרותי אפשרי גם ליצרני חשמל הפרטי הקטנים, בתנאי שיהיה להם נגישות אל המחיר הזה דרך חוזי רכש גז טבעי מתאימים. אם וככל שיצרני החשמל הפרטי הקטנים יאלצו לקנות את הגז הטבעי דרך משווקים, במנגנון המשווקים, תיווצר פה פרמיה שהיא הולכת למקום אחר או מייקרת את מחיר הגז הטבעי, ומי שכך לא ניתן יהיה לקבל את המחיר המיטבי, ולכן יש צורך לשפר או לעדן את המנגנון הזה
כדי לייצר אותו, שגם היצרנים הפרטיים יוכלו ליהנות באופן ישיר ממנגנון המחיר הזה, והוא מנגנון להערכתנו תחרותי ואפשרי. איך אתה מציע לשפר את המנגנון? אני לא מדבר על הגבלת מרווח. נשאל שוב רק שישמעו, שאלתי איך אתה מציע לשפר את המנגנון? כיום לא כל צרכן יכול לקנות גז מהשותפויות, אלא רק מעל גדלים מסוימים, מעל היקפים מסוימים. יש מקרים, ולכן צריכים לאפשר מצב שבו יהיה לכל צרכן גז טבעי, שהוא צורך אותו לצורך עולם ייצור החשמל, את האפשרות לרכוש את הגז הטבעי, או במאגד, או באופן ישיר, מתמר. אני כיזם בתחום החשמל, גלובל פאוור, לנו יש הסכם כי אנחנו רוכשים עבור סל תחנות כוח, מאחר שאנחנו כבר לקוח יותר גדול, אנחנו רוכשים בסל. אם ישנם יצרנים פרטיים אחרים קטנים, שהם לא, אין להם סל מספיק גדול, צריכים לאפשר להם את המצב שבו הם יוכלו ליהנות גם ממחיר תחרותי, כמו יצרני חשמל אחרים בישראל. אז בעצם הבעיה למחיר, אתה לא רוצה את המנגנון שאתה נכון תוכל לקנות כמו תחנת כוח גדולה. נכון. אוקיי. והמנגנון כפי שהוצע, או מנגנונים שהוצעו, הם סבירים והגיוניים, כי אנחנו נמצאים באותו מרווח שדרכו אפשר גם לפתח תחרות נכונה בין היצרנים השונים של חשמל, בהיקפים הגדולים או הקטנים. גם אם וככל שאתם רוצים שנוסיף עוד, אתמול הופיע פה פרופסור בן בסט, וגם הייתה עבודה של מומחה בינלאומי עבור רשות החשמל, ככל שמדברים על, אפרופו, הצמדה לאיזה שהם מחירים בינלאומיים, תחרותיים בינלאומיים, אני חושב שאם עושים איזשהו moving average על מחירי הייצוא הישראלים, כי הרי הם צריכים לשקף גם את האזור, הרי בגז טבעי יש בעיה של אזור, אבל עדיין הם משקפים את ה... איזשהו מחיר שהוא מחיר אזורי נכון, אותו ממוצע שיהיה נע על הייצוא יכול, אם רוצים לשקף את אותו סל לצורך, אבל זה הצעות שחורגות מהתחום שאנחנו מתעסקים בו, ולכן לשאלתך אני חושב שעניתי לשאלה. כן. יש עוד שני נושאים חשובים מבחינתנו, והנושא הוא נושא ההחרגות. לפי סעיף ד' ו' למתווה, למעשה החרגתם את מחירת הגז הטבעי למפעל האמוניה. כי למעשה מפעל האמוניה מסיבות... הוא מוחרג. לכל המוצרים. איך? אנחנו לא נחשבים את זה. אבל אנחנו... אבל הייתה החרגה, החליטו שהאמוניה... לנו ברור למה החריגו את זה, זה בסדר, זה חשוב להוציא את המכל האמוניה מחיפה, להציב אותו בדרום, חוץ סביבה וכו' וכו', אבל המכל, התעשייה הזו אמורה להיות יחסית גדולה, ולכן צפוי שיצא ממנה יבוא, וחומר הגלם שלה הוא אכן גז טבעי. עכשיו, משום מה הגבילו את זה לאמוניה בלבד. אני חושב שיש צורך, ככל שישנם מפעלים, או ככל שישנה תעשייה, שגז טבעי הוא חומר גלם שלה ונצרך בישראל, זה צריך להיכנס לאותו מנגנון שלא לחשב לייצוא, לאו דווקא אמוניה. אני לא חושב שהאמוניה, נכון שהוא מפעל חשוב בפני עצמו, ולהשאיר את זה, אני חס וחלילה לא רוצה להרע להחלטה או לשנות את ההחלטה בנושא האמוניה, זו החלטה נכונה, אבל כל מפעל, לדוגמה, אם אנחנו מדברים על תחליפי דלקים, ואם זה ילך לייצוא, אז זה ברכה גדולה לתעשייה הישראלית, ואני לא חושב שהאמוניה היא תעשייה מיוחדת, שרק בגלל איכות הסביבה מחיפה היה צריך להחריג את זה, אלא להחריג את זה באופן כללי בכל מובן שהוא. זאת אומרת, מבחינתך, כל מפעל שהוא משתמש בגז טבעי, בין אם רוב הגז הולך לייצוא, נגיד אוריה, בישראל צריכים אולי 3,000 טון אוריה בשנה, אבל... ומייצאים כתוצאה מזה... זה עוד 300,000 טון אוריה. זאת אומרת, אתה אומר, לא, אני סתם להבין את ה... כן. זה בעצם מה שאתה אומר. נכון, אם גז טבעי הוא חומר גלם לתעשייה ישראלית, ולאו דווקא אמוניה, הוא יכול להיות כחומר גלם. ואותו מפעל, עיקרו לייצוא,
יש צורך לפתוח את זה. אני מקווה שהבאתי איזה טוויסט שעד היום, או עד, נכון בשימוע עד היום, לא שמעתי אותו. רק אם אני יכולה לשאול בהקשר הזה. אני משתדל לחדש מדי פעם. כן, בבקשה. בעצם ההחרגה שניתנת היא רק בכלל על הסיפור של האם זה מכסת ייצוא. ואם יש לנו כאן תעשייה שהמטרה שלה בסוף היא לייצא לחלוטין את החומר, איך אתה חושב שזה עונה על ההגדרה של הבטחת הספקה למשק המקומי? איך זה קשור, נגיד לצורך העניין, יש לנו את המספר הזה של ה-540 BCM שהוא מבוסס על תחזיות של רשות הגז לביקושים מקומיים, איך שני הדברים קשורים אחד לשני? הם לא חייבים להיות קשורים, אבל אם את רוצה לקשור אותם, הרי האמוניה באה לפתור סוגיה מאוד מאוד מסוימת, בסדר? אם ישנה תעשיית פלסטיק, תכף יש לנו עוד חבר שרוצה להגיד כמה דברים. תעשיית הפלסטיק לדוגמה היא תעשייה פולימרית, בסדר? אם תעשיית הפלסטיק צורכת גז טבעי ומייצרת מזה פולימר, האם, למה זה לא יוחרג למכסת הייצוא כמו שמחריגים את האמוניה? בגדול השאלה שלי היא לא האם אין תעשיות נוספות, אבל אתה מציע, אנחנו גם שמענו את הביקורת הזו היום מהתאחדות התעשיינים, ובסוף כשהם חידדו אותה, כוונתם הייתה שכשמדובר בחומר גלם שהוא נצרך כאן, כדאי להחריג אותו, ובאמת יש כאן איזושהי סכנה בזה שהחרגנו את האמוניה, וזה יכול להעיד על דברים אחרים שאנחנו לא מתכננים להחריג. אבל השאלה אם אתה חושב שצריך לפתוח את זה להכל, או שכוונתך שיש דברים נוספים כן, שכדאי... כן, אני חושב שצריכים להרחיב את זה לכל מה שאותו מפעל עיקר תפוקתו לייצוא. כי אם אנחנו, הרי אנחנו עם מדינה מוטט ייצוא, החיים שלנו על הייצוא. ואם החיים שלנו על הייצוא ואנחנו מוטי ייצוא, האמוניה לא באה מהתחום הזה. האמוניה באה כדי להבטיח שמפעל האמוניה יהיה בהיקף מספיק, כי אחרת אם ישראל צורכת 100,000 טון אמוניה בשנה, אין מפעל כלכלי שיכול לחיות בעולם ב100,000 טון ייצור בשנה. אין כזה מפעל, לכן מגיעים... נכון, ולכן עלו ל500,000 טון, זה המינימום מפעל, ולכן 400,000 טון... לא מדובר כרגע על ייצוא אמוניה מהמפעל. מוצרים נוספים, ודאי. מוצרים נוספים, ואותם הם מוחרגים, אחרת הם ילם קשה לקנות גז. נכון. זה הרעיון של נכון. ולכן, עשו טוב שהחריגו את זה, זה בסדר גמור. רק אני חושב שההחרגה הזו מלמדת שיש צורך להרחיב את זה בצורה שתהיה לאו דווקא פרטנית לסעיף מסוים, אלא, או למוצר מסוים, אלא לתעשייה מסוימת, כי אז זה יגרור מסביבו פיתוח של תעשיית גז טבעי רחבה מסביב, ויש היום בישראל טכנולוגיות רבות שיש מקום ליישם אותן ולפתח תעשייה. לצערנו הרב, אם רק תראו מה אמרה הגברת נורית גל בכנס שיוכרז על ה-CO2, הפחתת ה-CO2 הפחתות של 30%, שלצערנו הרב בישראל צריכת החשמל פוחתת כי התעשייה מתכווצת. אז נכון, אנחנו גם חברים בהתאחדות התעשיינים, וזה חשוב מאוד לפיתוח התעשייה. גם מפעלים קטנים אחר כך לידם יקומו תחנות כוח קטנות מהסוג שאנחנו מתעסקים בהם. אחרון במשפט אחד, מאחר שאנחנו סטארט-אפ ניישן וצריכים לתרום גם לזה, ובטח כבר העירו את זה, יש צורך לחייב איזושהי תרומה לעולם המו"פ הישראלי מהתקבולים שיבואו מהתחום הזה. תודה רבה לכם. שלום, אני עופר ינאי, בעלים של חברת נופה וחבר בפורום היצרנים הקטנים. יש לי 2 דקות, אז אין לי זמן להתרגש, צריך לדבר ישר תכלס. אני באופן אישי בעד המתווה, גם אני חושב העמדה של רוב חברי הפורום. כמה סיבות, הסיבה הכי בסיסית אני חושב, זה שאני חושב שהגינות זה אסטרטגיה עסקית טובה וטובה קדימה. אנחנו גם חיים כיזמים בעולם אחר, ואנחנו מאוד מאוד יראים ממצב שבו מדינת ישראל משנה את ההתחייבויות שלה, זה מאוד מאוד מקשה לנו לפעול. דבר שני, דברים שניסן הזכיר, אני רוצה לחדד, אני לא יודע בדיוק מה המנדט שלכם, אבל אני חושב שבגדול המנדט שלכם זה להביא את הערך הכלכלי של הגז לצרכנים. הסיפור של התחנות הקטנות יכול לעזור מאוד בלהביא את הערך הכלכלי של הגז לצרכנים בשתי דרכים. הדרך הראשונה, לפתח היום את רשת החלוקה, זה אתגר לאומי. זה הבזק של שנות ה-80 והכבלים של שנות ה-90. זה דבר מאוד מאוד קשה. יושב פה ראש רשות הגז, נתקלים בקשיים אדירים בסלילה של הקווים וכולי. אנחנו בעצם סוג של צרכן גנרי, יכול להיות בכל מקום, יכול לסלול את הקווים, ברגע שהקווים סלולים,
הצרכני משנה יכולים להתחבר בצורה הרבה הרבה יותר קלה. הדרך השנייה שבה אנחנו יודעים להביא את הערך בעצם לצרכנים, זה דרך מחיר החשמל. כל אלה שמפגינים בכיכרות, הגז יכול לגעת בהם בדרך כלל רק דרך מחיר החשמל. מחיר החשמל היום בישראל, יש בו איזשהו כשל מובנה. חברת חשמל קובעת לפי תעוז, היא קצת חסומה מבחינת ההוזלות שלה, היא לא יכולה להוזיל יותר. היצרנים הפרטיים הגדולים שנכנסו, הם גופים מאוד מאוד יעילים כלכלית, אבל בגלל שבכל מקרה אנחנו מדבר פה על מספר ספור של גופים, אז התחרות לא תהיה תחרות כמו שאתם למדתם בכלכלה, בשיעורים שלכם כלכלה לגבי משק תחרותי, וכל החוזים, אנחנו בחברת נופר עוסקים גם בחוזים של, של חשמל פרטי, יש לנו כ-90 קיבוצים שרוכשים חשמל פרטי דרכנו מכמה וכמה יצרנים, אנחנו רואים שמבנה החוזים זה תעוז מינוס כך וכך אחוזים. ברגע שיהיו פה תחנות קטנות שיוכלו בעצם לייצר ולייצר במאות מקומות ובאלפי מקומות, אז באמת תהיה אפשרות לקנות חשמל במחיר מוזל, וזאת תהיה הדרך להביא את הערך הכלכלי לצרכנים. רק איפה נבט לראות שזה... יש לי עוד דבר אחד להגיד לכם. אני יודע שאתם מאוד חששים לנושא המחיר, אבל חברת נופר פעילה גם בתחום של הקמה של פרויקטים פוטו-וולטאיים. אני רוצה רק לומר לכם דבר אחד. בתחום הפוטו-וולטאי ישראל היא שוק קטן מאוד. עדיין אנחנו קונים את הפאנלים במחירים הכי זול, הכי זולים בעולם. למה זה? לא בגלל שיש לנו כל כך כוח מכוח תחרותי, פשוט בגלל שכיהודים אני חושב יש לנו כוח מכוח. אז תשמחו גם על זה קצת בתור מנגנון להורדת המחירים. תודה רבה.